אני השנייה! ממש לא תזיק לי עזרה ממך ברגע זה. איפה אני כשאני זקוקה לי? שוב שלום. צריכה קצת עזרה עם החבר'ה האלה? אם זאת לא תרחה, אני אוהבת כמה שאת מנומסת. להילחם בחלום זה קל. געגעתי, פרח יקר שלי. מתי כבר תביני שלעולם לא תמלטי מפניי? בין שאת לכודה במגדל ובין לכודה בתוך הראש שלך. הראש שלי. את צודקת. זה הראש שלי. אני בשליטה. פעמים עוד אחזור על כך לפני שתביני שאימא לא... אני תמיד רציתי לעשות את זה. נמאס לי כבר! ממך! את לא תמלטי משליטתי! אין לך שום כוח עליי כאן. חשבת שאם תפתה אותי בחיים קלים ונוחים, אני אלך בעקבותיך אל הלא כלום, אבל אתה טעית. אני הרבה יותר קשוחה משנדמה לך, ומעכשיו הדבר היחיד שאלך בעקבותיו הוא רק הגורל שלי. יוג'ין! אני שונא להשביץ מחאות, אבל אפשר לעוף מפה בבקשה? המקום הזה מתמוטט! בואו אחריי! בסדר? כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.